עשו אותו במשך שנים, והוא מגלה... אני אקצר לכם ניב גלבוע בכותרת דרמטית שמשנה את כל מה שחשבנו עד היום. ריטלין לא פותר בעיות קשב. תאמינו לי ששווה לכם להישאר. שפשוט הריטלין מיותר. זה לא מה שהמחקר אומר. הוא לא פותר בעיות קשב וריכוז אצל ילדים. כן, אז אי אפשר לפתור בעיית קשב וריכוז, כמו שאי אפשר לפתור אוטיזם או טורט. זה לא וירוס או שפעת שפשוט עוברים. לא יאומן. שוב שלום לך, פרופסור קרסו. ערב טוב, ניב. רגע, הבאת רופא? טוב, אז גם אני אקרא לעזרה. דוקטור יוחאי רביב, אתם בטח מכירים אותו כהמרדים. מה המצב? דוקטור אלה גורדון, רופאה נוירולוגית מומחית בהפרעות קשב. היי. ואשד לין, אפידמיולוג ומאסטר בבריאות הציבור. מה המצב? טוב, בואו נתחיל לצפות. תראה, מדי פעם יש מחקרים שמשנים לנו תפיסות על דברים שחשבנו שאנחנו הכי בטוחים בהם. כן, רק שאתם לא באמת קראתם אותם, ואני הולך לבדוק כל טענה שלכם ולהוכיח שלא באמת קראתם אותם. כן, אנחנו מדברים על הפרעת קשב וריכוז, בעיקר היפראקטיבית. המחקר שעליו הם הולכים לדבר נעשה על ילדים עם הפרעת קשב וריכוז משולבת. לא הפרעת קשב וריכוז היפראקטיבית. בשנת 93 היה 2% מהאוכלוסייה בארצות הברית, ב-93, היו עם הפרעות קשב היפראקטיביות. בשנת 97 זה קפץ ל-5.5. יותר מאוחר, בשנת 2000 זה כבר היה 6.4. ב-2024 זה כבר 11.4%. עלייה באחוז המאובחנים מתוצאה של גורמים כמו מדידות מדויקות יותר, נגישות לרפואה ואבחון אוכלוסיות שלא אובחנו כראוי או בכלל במשך שנים, כמו נשים ואוכלוסיות מוחלשות ועניות. באותה מידה אפשר גם להגיד שבימי דוד המלך אחוז המאובחנים בסוכרת סוג 2 היה 0%. לפי הנתונים העדכניים עושה רושם שדווקא קיימת יציבות באבחנות ואפילו ירידה במבוגרים וצעירים בהתאמה. אנחנו מגלים שכל הטיפול הזה בריטלין לא שווה כלום. על סמך מה אתה קובע את זה, ניב? כי מהניסיון שלי בתור רופאה נוירולוגית שמאבחנת ומטפלת באנשים בעלי הפרעת קשב, טיפול תרופתי יכול להיות ההבדל בין אדם מתפקד לאדם מפורק. אנחנו חשבנו שמדובר באיזושהי הפרעה נוירו-התפתחותית, שהמוח מתפתח בצורה לא טובה. ובאמת היו כל מיני מחקרים בהתחלה שלא היו ממש מבוקרים, שהראו שיש אזורים במוח שהם יותר קטנים ב-MRI. על איזה מחקרים אתה מדבר, פרופסור קרסו? בלי סימוכין זה לא יותר מהאמירה הקונספירטיבית של גורו בריאות בתאילנד. מסתבר שאתה נותן לילד ריטלין, אמפטמין, אדרל, את כל המשפחה הזאת. כמה חבל שהמחקר שאתם מדברים עליו לא בדק ריטלין, אלא את הרכיב הפעיל בו, מטיל פנידייט הידרוכלוריד. ישנן לא מעט תרופות נוספות שמתבססות עליו, אבל זה הבדל חשוב מכיוון וקיימים הבדלים בתרופות גנריות. בהמשך לזה, בניגוד למה שעשית, גם אי אפשר לטעון שום דבר לגבי תרופות אחרות שאינן מתבססות רק על אותה מולקולה מבודדת, מכיוון שיש הבדלים בין סוגי התרופות, כמו למשל תרופות בשחרור מושהה. בשפה פשוטה, זה כמו שניב יאכל המבורגר במקדונלדס, ועל סמך הטעם ייתן ציון להמבורגר של ברגר קינג. טוב, בואו נדבר על המחקר. בזמנו לקחו ארבע קבוצות. קבוצה אחת של ילדים שקיבלו ריטלין, קבוצה אחת של ילדים שקיבלו רק טיפול התנהגותי, קבוצה שלישית של ילדים שקיבלו טיפול התנהגותי וריטלין, וקבוצה רביעית שלא קיבלו שום דבר. אתה בטוח? כי זה ממש לא מה שהיה כתוב במחקר. הם קיבלו טיפול קהילתי, כלומר הילדים קיבלו את הטיפול הרגיל שקיים בקהילה ללא התערבות ייחודית של החוקרים. זה יכול לכלול טיפול התנהגותי, פסיכולוגי ואפילו תרופתי. לצורך העניין, אם היית קורא, היית רואה שבערך 2/3 מהקבוצה קיבל גם טיפול תרופתי, ומציינים את זה במחקר. בנוסף, הקבוצה ידעה שהיא חלק ממחקר בנושא הפרעות קשב, כלומר לא הייתה שם סמיות, והיא קיבלה מידע בנוגע להערכות שעברה, מה שיכול להשפיע על התוצאות. אחרי 36 חודש לא היה שום הבדל בין קבוצה אחת לקבוצה שנייה. פרופסור קרסו אומר שאחרי 3 שנים יש נסיגה חזרה לתסמינים. זה לא מה שהמחקר הראה. לאחר 14 חודשי התערבות המקורית במחקר, המשתתפים הורשו לבחור בעצמם איזה טיפול להמשיך. אכן ב-36 חודשי מעקב, 3 שנים, ההבדלים הברורים שהיו בין הקבוצות הצטמצמו או נעלמו. אבל לא כי התרופות איבדו את יעילותן, אלא כי הקבוצות כבר לא היו מובחנות. כולם קיבלו שילובים שונים של טיפולים, כך שאי אפשר להשוות ביניהם עוד באופן מחקרי. פרופסור קרסו וניב גלבוע מציגים מצג שווא שמדובר במחקרים חדשים. תראו את הכותרת. כל האייטם הזה לא מתבסס על מחקרים בכלל, אלא על הכתבה הזאת שפורסמה בסוף אפריל 2025 בניו יורק טיימס, ואולי אתם ראיתם את האחות התאומה שלה בעיתון הארץ. בשורה התחתונה, כל האייטם הזה מתבסס על כתבה בעיתון, לא על מחקר. זוכרים את העלייה באחוז האבחונים שפרופסור קרסו הציג? זה מהכתבה, לא מנתונים. אתם יודעים על מה הנתונים מתבססים? על נתוני סקרים של ה-CDC בין השנים 2020-2022. איך אספו את המידע?
הסוקרים שאלו את הנשאלים האם רופא או מומחה בריאות אחר אי פעם אמר שילדיכם יש הפרעת קשב וריכוז. כלומר, האבחון הוא לפי זיכרון סלקטיבי ולא נתונים אמפיריים. מה גם שאחוז העונים על הסקרים האלה עומד על 40-45%. כלומר, יש פה סיכון להערכת יתר. אבל אולי הכתבה מסכמת לנו את המחקרים החדשים? אז לא. הכתבה מדברת על מחקר שנעשה בתחילת שנות ה-90, לפני בערך 35 שנה. הנה רשימה של דברים שלא היו קיימים בזמן שהמחקר הזה יצא לדרך. הארי פוטר, נטפליקס ונועה קירל. שתבינו כמה רחוק אנחנו הולכים. האינטרנט עדיין לא היה כלי לשימוש ביתי. כן, אז אם כבר אנחנו מדברים על מחקרים לא מבוססים, אולי נתחיל בבדק בית? אני רוצה שתקשיבו רגע לאמירה הזאת של פרופסור קרסו. אם אתה נותן לילדים האלה דברים שמעניינים אותם, דברים שהם רוצים לעשות, הפרעת הקשב הופכת להיות מזערית. בתור מישהו שמתמודד עם הפרעת קשב, אני חייב להגיד שזו אמירה בעייתית, מקוממת ופוגענית. בטח כשהיא מגיעה מרופא נוירולוג. תבינו שאחד המאבקים הכי גדולים של אנשים עם הפרעת קשב הוא לחיות בעולם שלא מותאם לצרכים שלהם. זה בסדר, העולם לא צריך להיות מותאם לצרכים שלנו. אבל לו רק הייתי יכול להעביר את כל החיים שלי בלעשות דברים שמעניינים אותי, הדברים שאני אוהב, החיים שלי היו מושלמים, וגם שלכם. זה לא משנה אם יש או אין לכם הפרעת קשב. אבל לא ככה העולם עובד. והעובדה שפרופסור קרסו מרשה לעצמו להציג את זה כטיעון היא לא פחות ממזלזלת עבורי ועוד המון אנשים שמתמודדים עם ADHD באופן יומיומי. בסופו של דבר, חוסר התאמה לסביבה היא אחד הגורמים שבגללם אנשים עם הפרעת קשב חשופים לקומורבידיות עם מצבים כמו חרדה, דיכאון ו-OCD. להורים שמקשיבים לנו עכשיו, אם אתם נותנים לילד שלכם עכשיו ריטלין, יכול להיות שגם אם תפסיקו את הריטלין, הילד שלכם מתגבר על ההפרעות האלה בעתיד. ניב, אני לא הייתי מתחייב על הפרוגנוזה הזאת. והתקופה הזמנית הזאת של ההתנהגות הלא בוגרת או קופצנית, אפשר לתת לו דברים אחרים, זה מה שאנחנו מבינים. כן, כן. אז נכון, אני לא רופא, אבל אני איש חינוך עם 2 תארים בתחום. מה שחשוב להבין זה שבגיל הילדות הערך העצמי והביטחון העצמי של הילד נבנים, וטראומות מהתקופה הזמנית הזאת יכולות ללכת עם הילד כל החיים. לכן זו אמירה חסרת אחריות שיכולה לגרום לנזק נפשי לטווח הארוך. ומסתבר שכל הקבוצה של הילדים שקיבלו ריטלין ובדקו אותם אחרי תקופה ארוכה, גבעו ב2.5 סנטימטר פחות. אוקיי, הגובה של הילדים נבדק כשהם היו בערך בגילי 11 עד 13. גיל שבו הגוף עדיין מתפתח, אז אי אפשר בהכרח להסיק מסקנה גורפת. אבל יש לנו את הקוהורט הזה, שמצא שלגברים עם ADHD יש סיכוי להיות נמוכים יותר מהממוצע באוכלוסייה, בערך בסנטימטר. אבל אם מעמיקים, מגלים שהתרופות לא בהכרח גורמות לזה, אלא שילוב עם עוד גורמים כמו גנטיקה, מצב כלכלי, תחלואה קודמת, ואפילו דברים שקרו בשלב העובר, לפני שהילד נולד. למרות שזה לא מופיע במאמר שאליו אתם מפנים, סקירות גדולות מעלות שלמרות שחסר מידע נוסף בנושא, עושה רושם שהאפקט די קטן ושאין לו משמעות קלינית. אבל גם אם מישהו יהיה נמוך בסנטימטר בגלל התרופה, עבור לא מעט ילדים עם הפרעת קשב זה מחיר קטן לשלם, לעומת חיים שלמים של תסכולים, חוסר השתלבות, קשיים נפשיים, דיכאון ועוד תופעות שנלוות להפרעת קשב שלא מטופלת באופן ראוי. אנחנו קוראים עכשיו בעצם מה? לכל ההורים להפסיק לתת ריטלין לילדים שלהם? ממש לא. לא. אתם מעדדים כותרות שמבוססות על נתונים מעוותים, הפחדות ומחקרים שבוצעו בתקופה שהסדרה הפופולרית בטלוויזיה הייתה מיסטר בין, ואת האליפות בליגת העל לקחו בני יהודה. יש לנו עוד המון מה להגיד על האייטם הזה ועל הכתבה הזאת, אבל הסרטון הזה ארוך גם ככה. אז רק נגיד שאם אתם מהאנשים שאוהבים לצרוך תוכן מבוסס ולא סתם כותרות, תעקבו אחרינו.